עוד קרנבל היום, חברים. וואלה, אני לא רוצה שתעתיק את אוהד. אני לא מעתיק את אוהד. אבל אני מתחנן אליך. אוהד מעתיק אותי. וואי, היום אני אשפיל אותו את הדבר הזה. וואי, וואי, וואי. שמעת מה אומר פה אמר בחור? זה שרצה לחסל אותי? שהוא רוצה לחסל אותך? הוא שמע שהבאתי כלי חזק, הוא שתל עוד מנוע, עוד בקר, עוד הכל בשביל לקחת אותי. יש לו גם עוד מנוע אחי בסולר, ראית? שם שתיים. הוא חולה, הוא חולה. חולה. Ah!
הפעם, תגיד, מה הפעם? הוא עד עכשיו בא עם בנה מנועים 8,000, אמר לי יותר בראש, בא עם 8,000, טיפה יותר חזק מהחמש. אמרתי לו, תביא את החמש שלך מול חמש, אז הנה, עכשיו הוא מכין אותו. בוא נראה. הנה, הוא מכין את החמש. אז בוא, הבחור... עכשיו זה מצולם. לא, הבחור לא גן. מנסה. אז הפחר לא גן עם זה. לא, אבל אם הוא רוצה... זה אני מחבב, זה אני אומרת. אני, אין בו פחד, מאור, אין בו פחד, אחי. אין בו פחד. איזה קיט יש לבחור פה, אין על העולם. מלך אבילי, אחי. מה המצב אח שלי? איך אתה כפרה? ברוך השם, עשר. אתה טוב? עד רגע. אני, אני.
Thank you.
כאילו,